גם בסאונד קלאוד. ספיישל עם דני ספקטור, והפעם ירדנה ארזי. שלום ירדנה ארזי. שלום דני. מה שלומך? ממש טוב. באמת? כן, נשבע. נפלא, נפלא. מה קורה איתך בימים אלה? כי אנחנו בדרך כלל מתכנסים כאן לקראת אלבומים חדשים, אבל כאן אין אלבום חדש. יש סוג של, לא הייתי אומר פרק חדש בקריירה, אלא הייתי אומר עוד תת פרק חדש. זה פרק משמעותי מבחינתי. באמת? עד כן. כדי כך? כן, כן, כי אני משתפת פעולה עם לא יודע להגדיר להקה, חבורת זמר, מה הם, אבל מבחינתי הם מייצגים את הזמר העברי במלוא הדרו, ואני ממש מאושרת. אנחנו מדברים על הגבעתרון? גבעתרון. גבעתרון, כמובן. קיבוץ גבע, התיאטרון. כן. כמובן, אבל הרבה טועים בזה. כן, אז אם אנחנו מתקנים הגבעתרון, ובאמת אני מאוד מאוד שמחה לשתף איתם פעולה על במה אחת. איך נולד שיתוף הפעולה הזה? הרעיון? לצערי לא שלי. באמת? כן, הרעיון הוא שלהם, ואני ממש מאוד מאוד שמחתי כשהם פנו. אתה יודע, אני בשנה שעברה בזמן הזה הייתי זמרת אורחת בפסטיגל, שאין מה לדבר, שזה שני קצוות, פשוט אם מישהו בשנה שעברה היה אומר לי ששנה אחר כך אני אופיע עם הגבעתרון, הייתי חושבת שהוא פשוט לא נורמלי. אז כן, מבחינתי באמת חוויה מאוד מאוד מרנינה. אז בואו נחזור רגע על הפסטיגל, אם כבר הזכרת אותו, אנחנו באמת רגע אחרי חנוכה. איך היה? איך שרדת את 4 הופעות ביום האלה? ממש בקלילות. באמת? כן. תשמע, אתה מגיע להפקה שהיא כל כך מסודרת וכל כך גדולה, ומפנקת לא רק את הקהל באמת, אלא גם מאחורי הקלעים. כך שכשהתנאים טובים וכשדואגים לך, אז אתה עובר את זה ממש בסדר. עשינו למעלה מ100 הופעות בזמן באמת קצר. אתה יודע, ממש כאילו, או שאני מאוד מיומנת, אני לא יודעת. יכול להיות שאני גם פשוט מאוד מאוד מנוסה, אבל ממש בקלילות. אבל מגיע שלב בחיים, בקריירה, שבו אתה אומר, אני יכול להתפנק, לעשות הופעה אחת בשבוע, למלא את האולם וללכת, לחזור לאחוזה שלי בבברלי הילס. 4 הופעות, כל זה. אז קודם כל המילה בברלי הילס ממש לא מתאימה, אתה יודע. אז בברלי שיקונדן. היום עשיתי משלוח בסופר כאחד האדם. לא, ממש לא. וחוץ מזה שבאמת יש בי סוג של רעב. כזה פנימי, ואני נורא שמחה, אני נורא שמחה עם כל העשייה הזו. אני נהנית ממנה. מיכל, את אוהבת אתגרים כאלה שפתאום מציעים לך? מאוד, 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 כן. ואני אוהבת ללכת מדבר לדבר. כן, זה משמח. טוב, בדרך כלל אנחנו משמיעים בשעה הזאת שירים מאלבום חדש, אבל כלומר אין פה אלבום חדש, אז נשמיע קצת מהלהיטים שלך, עוד איזה כמה מהלהיטים של הגבעתרון. אז נצא לדרך עם עוד נגיע? 2007, רמיקס? מה שתבחרי. בהחלט. נראה לי. זה עוד נגיע. אז פנו אלייך, ואמרו לך, בואי, יש פה חבר'ה צעירים מאוד נחמדים, קוראים להם גבעתרון, אולי יום אחד תשמעי עליהם, הם אוהבים לדבר ולשיר על שיבולים ועל הרים וכל מיני כאלה, ואת, עם כל הכבוד, אחת מכוכבות הפופ הישראלי הכי גדולות של כל הזמנים, לא בדיוק שירי ארץ ישראל וקיבוצים והרפרטואר שלהם, איך העולמות האלה מתחברים? אתה טועה, כמו גדול אתה טועה. אני מרים לך כאן להנחתה. זהו, כי אני ממש נולדתי בקיבוץ, הפסקול האישי שלי הוא מאוד הגבעתרון, וכל מה שהם מייצגים, וגם שירים שלי הם שירי ארץ ישראל, כך שאני חושבת שהעולמות נפגשים, והתגובות של הקהל זה כאילו איך זה לא קרה עד היום. כאילו זה הדבר כאילו הכי טבעי והכי נשמע מתאים וחופף, ואנחנו ממש מרגישים, אני מרגישה איתם בבית וזה הדדי. והם גם מצליחים לשיר כמה מהלהיטים שלך? או כן, יש הפתעות בערב הזה, בהחלט. ואני חייבת להגיד לך שכששמעתי אותם מבצעים בפעם הראשונה את ים השיבולים, פשוט התחלתי לבכות. זה היה בחזרה. ועד היום, כשאני שומעת אותם, בקטעים שאני יורדת מהבמה, הם מרגשים, ויש שם 2 זמרות שנמצאות בגבעתרון מ-48, השנה שבה הוא קם הגבעתרון, והם עדיין נשמעות,
והן שרות, והן מלאות חיים, והן נהדרות. אבל הם לא נתפסים היום כלהקה קצת ארכאית, כמשהו של פעם, לא בדיוק מגנט של קהל צעיר. אני לא חושבת שהפנייה של הדבר הזה היא לקהל צעיר, אף על פי שמגיע קהל צעיר דרך אגב, שאנחנו כולנו מופתעים מזה. ואם אתה כבר מזכיר את זה, אז כשעשיתי את תוכנית הבוקר בערוץ 2, קיבלנו יום אחד למערכת אוסף מאוד גדול של הגבעתרון, ואני הייתי בטוחה שאני לוקחת את האוסף הזה הביתה. וכל התחקירנים במערכת, בני 20 שרק השתחררו מהצבא, פשוט התנפלו על האוסף הזה, פרקו אותו לחתיכות, ולא נשאר לי אפילו, לא נשאר לי דיסק אחד. שזה אמרתי לעצמי אז, אני זוכרת, אז אמרתי לעצמי, וואלה, הצעירים האלה חטפו את הגבעתרון, אני לא מאמינה שזה קרה לי, ולא נשאר לי. והחיבור הזה ביניכם היה קליק מהרגע הראשון? כן. תראה, אני באתי גם כמעריצה. זה מיד הילדה שבי התעוררה. ואני הסתכלתי עליהם, כן, ככה, אני מאוד התרגשתי מהמפגש הזה, עדיין. טוב, אז הזכרת את ים השיבולים. בואי נשמע אותו. ים השיבולים, נותנים לך אגב להצטרף שם בסולו? לא, זהו, נורא רציתי. הם לא והיא עדיין, הזמרת המקורית עושה את זה. זה פשוט מקסים, זה מרגש נורא. טוב, אולי עוד כמה מופעים ייתנו לך קצת להשתלם. אני אתקבל. תתקבלי לחבורה. בינתיים, ים השיבולים. ירדנה ארזי. בשנים האחרונות את לא מרבה להוציא אלבומים. איך נאמר בעדינות? אלבומים, אבל הקלטתי המון שירים. יוצאתי המון שירים, זה כן. לא באלבום, לא באמת מפוזרים לי. האלבום האחרון היה בושם על אורי, נכון? כן. שנת 2009 נדמה לי. נכון. זה כבר 6 שנים. תכף, עוד שבועיים זה כבר יהיה 7 שנים. כן, נכון. וגם הוא בא אחרי הרבה שנים מאז האלבום שלפניו. כן, תשמע, עשיתי 9 שנים תוכנית בוקר, ועשיתי המון פרויקטים שאי אפשר לעמוד בקצב הזה. אבל אני מקליטה כל הזמן, פשוט מקליטה כל הזמן. המוזיקה, זה לא מה שבוער בה? זאת אומרת, עושה נכון תוכניות בוקר וזה, אבל זה לא מוזיקה מה שבאמת ממלא אותך בבוקר וגורם לך לרצות לקום ולהתחיל את היום? לא רק, אני גם, יש בי גם חיה אקטואלית, אתה יודע, אנחנו חיים במציאות כל כך מטלטלת ותזזיתית, ואתה נכנס למקלחת, אתה יוצא, נפלה ממשלה. זה דברים מרתקים, אנחנו חיים באמת בתקופה ממש מעניינת. ואני מודה שאני יותר קשובה לאקטואליה מאשר למוזיקה. לתוכנית הבוקר את מתגעגעת? אני מתגעגעת לתוכנית עצמה, לתכנים, לעשייה, לעולמות שנפתחו בפניי. אני לא שרדתי את השעות. זה דבר שבאמת אני פשוט הייתי מתעוררת ב2 לפנות בוקר, שזה לא שעה חוקית לקום. ולמרות שהציעו לי, ממש בתקופה האחרונה, גם ערוץ 10 וגם ערוץ 2, לחזור לעשות את תוכנית הבוקר, אני הבנתי שאני לא יכולה לרקוד על כל החתונות. לא היית עושה את זה שוב עכשיו? לא. עובדה, פנו אליי ונתתי תשובה שלילית, לא. ותוכניות בשעות קצת יותר מאוחרות? אז תלוי. שגם זה כן. חוויה מסוג אחר. מסוג אחר. אז בינתיים לא היה משהו מעניין. מבחינת הצעות. כן. ומה עוד? חוץ מזה לשחק קצת? הנה עכשיו מירי אלוני מככבת לה כסבתא. נכון, מירי אלוני הייתה גם, כשהיינו יחד בלהקת הנחל, היא גם אז הייתה שחקנית ממש. זאת אומרת, אני לא מבינה מה כולם מתפלים, אתה יודע. היא שחקנית, תמיד הייתה שחקנית. כן. מעבר לעובדה שהיא באמת זמרת טובה. אז טלוויזיה, קולנוע, מבחינת הצעות נכונות, זה משהו שמעניין אותך? או תראה, אני זורמת עם החיים. אני גם יוזמת דברים. אבל כן, למה לא? כל האופציות פתוחות. טוב, אז נשמע את שוב בתמונה, ברשותך. של יאיר לפיד המילים ורמי קליינשטיין הלחן. אז לא האמנת ששר אוצר וזה יכתוב לך שיר, אה? זה כן, זה מצחיק. אז קדימה, שוב בתמונה. שוקולד מנטה מסטיק. הייתה לי עכשיו סדרה של הופעות בזאפות. נכון. שהערכתי אותן, את הבנות. כן, היה כיף. עשה חשק לעוד? עושה תמיד חשק לעוד. תשמע, לשיר בהרכב זה דבר אחר. זה הקשבה אחרת, זה מיומנות אחרת. ואתה גם מתרפק, ואתה גם כאילו בודק את הדבר הזה הקבוצתי,
שיש פה, אני נורא אוהבת, גם עם הגבעתרון יש לי את הדבר הזה, ואני נורא נהנית מזה. אני גם באה מהרכבים, אתה יודע, זה להקת הנחל, שוקולד מנטה-מסטיק, אז זה כיף, וגם תשמע, מימין ומשמאל שתי חברות הכי טובות, מה יכול עוד, מה עוד אפשר לבקש? נו, זה נשמע כאילו לא צריך להתפרק לעולם. נכון, אבל הרכבים זה דבר נורא נורא מסובך. אתה יודע, שני יהודים, 4 דעות. זה לא אנושי. הרכבים, יש בזה משהו מאוד מאוד, כאילו נוגד את טבע האומן. כי טבע האומן בדרך כלל הוא אינדיבידואליסט, שיש לו טעם משלו ורצון משלו, וקשה מאוד לנהל גוף בדמוקרטיה. זאת אומרת, ששלושתנו נחשוב אותו דבר, וזה שהעובדה ששרדנו 5 שנים, זה המון. זה כאילו לא נורמלי להרכב. זהו, היום לא רק שכבר כמעט ואין להקות בישראל, להקות בנות אין בכלל. תשמע, זה נורא מסובך. קודם כל, צריך לוותר על האגו. אני מאמינה גם שלהקת בנות צריכה להיות מורכבת מסולניות, מזמרות שיכולות לעמוד כל אחת בפני עצמה. זה מה שאנחנו היינו. וצריך גם לדעתי סוג של קואוצ'ר, כי אתה יודע, הרצון הזה להיות אוקיי להקה, אבל צריך גם לשרוד אותה. ופה צריך גם להיכנס לדעתי איזה סוג של, קודם כל מנהיג וקואוצ'ר שישמור על הדבר הזה. זה נורא נורא מסובך. זה לא אנושי, זה מורכב, ומי שרוצה צריך באמת לקחת אוויר ולרוץ למרחקים מאוד ארוכים. אז יש סיכוי שעוד תחזרו לכמה הופעות מדי פעם? בשביל הכיף? כן, כן, בהחלט. חברות טובות אתם עדיין. כן. שזה משהו ממרחק השנים, או שמאז נותרתם? תשמע, אנחנו נפגשנו כשאני הייתי בת 17 וחצי, התגייסנו יחד לצבא, היינו יחד בטירונות, לא נפרדנו המון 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 שנים, בעצם צמחנו ביחד, גדלנו ביחד, עברנו המון דברים טובים ורעים ביחד. זה נורא קושר, זה קשר, זה תחשוב על עצמך. בגיל הזה נגיד של סוף תיכון עד איזה, זה קשר רגשי לכל החיים, פשוט ככה. מה, לא היו ריבים בדרך, מחלוקות? בטוח, ברור שכן. לא מדברות אחת עם השנייה 20 שנה? לא, 20 שנה לא, אבל יומיים כן. יומיים זה בסדר. כן. נשמע את אמור שלום? אמור שלום, אגב, שזה שיר שבעצם מושיט יד לשכנינו הערבים. זה האמור שלום, כמעט 30 שנה, המשפט הזה, זה בעצם הושטת יד לשכנינו הערבים. לצערנו במצב הנוכחי, קודם כל נושיט יד אחד לשני, אחרי זה נעבור לשכנים. לגמרי. אז אמור שלום, שוקולד מנטה-מסטיק, מיד אחרי זה נדבר עם חבר חדש שלך, אילן גלבוע, מהגבעתרון. 2 FM, חזרנו, אנחנו כאן באולפן עם ירדנה ארזי, לכבוד סיבוב ההופעות ובכלל שיתוף הפעולה הזה עם להקת הגבעתרון. ואנחנו עכשיו רוצים לדבר עם אחד מאותם משטפים שלך, עם אילן גלבוע מהגבעתרון. שלום אילן. שלום שלום. יש להגיד המנהל האומנותי, נכון? כן. לא סתם. המוזיקלי. אז תגיד לי, מאיפה הגיע הרעיון הזה לפנות לירדנה? תראה, אנחנו תקופה שאנחנו כל הזמן מחפשים עוד גרועים אומנותיים, והמפיק של המופע בא והציע בואו נבדוק אפשרות לשתף פעולה עם ירדנה, ואנחנו הרמנו את הכפפה 2 ידיים, והיא גם הרימה את אותה כפפה. ראינו כי טוב. ראיתם כי טוב, והיא הסכימה עליהם הרבה ההפתעה שלכם. תראה, הייתה לנו פגישה גם חברית וגם מקצועית, ומהר מאוד ראינו שיש המון קווים משותפים. שחבל שלא חשבנו על זה כבר מזמן, על החיבור הזה. אבל יותר טוב עכשיו מהפעם, ואנחנו כולנו מאוד שמחים. נו, ומרגישים שמדובר במעריצה, או ש... תראה, היא עוד באודישנים, היא עוד בתקופת הסתכלות. זהו, היא סיפרה לי שאתם לא מרשים לה... שאתם עוד לא מרשים לה לשיר בים השיבולים. ים השיבולים לא, אבל היא מקבלת לפעמים בשירים אחרים עוד את ההזדמנות. נכון. ואנחנו מאוד שמחים עם הקשר הזה, מכל הבחינות, גם המקצועיות וגם האנושיות. אז איך באמת משלבים בין הרפרטואר המאוד מאוד מאוד עשיר של ירדנה, לבין הרפרטואר המאוד מאוד עשיר וותיק, ובעיקר קבוע וקהל שמאוד מאוד רוצה לבוא ולשמוע את הדברים הספציפיים שלכם? זה פשוט להיפגש
וכל אחד מכין את החשיבות שלו, מה השירים ההכרחיים שלו, מה הוא חושב, שהוא לא יכול לקיים מופע בלי שהשירים האלה נמצאים על הבמה. ואחר כך אנחנו עשינו, ירדנה הגיעה לסדרות בגבע, בקבוצת גבע, ופעמים מעבר למה שבכלל דמיינתי, דפקים בלילות החשוכים לנסוע בדרך לפעמים הדרך החתחתים הזאת, וביחד אנחנו בדקנו וניסינו, והגענו לתמהיל שאנחנו מאוד שמחים איתו. נכון, אז מה שעבודת שתי וערב עשינו. צירפתם אותה גם לאתרוניות של החליבה, של התרנגולות? לא, אבל הייתי בחדר אוכל. כן. נתתם לה גם לאכול בחדר אוכל? כן. בהחלט, מה זאת אומרת? אני אומר לך, היא בתקופה של אודישנים, היא עכשיו בודקים אותי בכל הכיוונים. טוב, בסדר גמור. אז נאחל לחיילת בהצלחה בקבלתה כיף גדול, אילן. אילן גלבוע, תודה רבה. בכיף רב. טוב. ביי, ביי ביי. תגידי, בבת 60 נותנים לך? כן? בבת 60 נותנים? כן. טוב, אין לנו עדיין את הגרסה הזאת. כן. בשביל זה צריך לבוא להופעה, נכון. אחת ההופעות הרבות שיש בזמן הקרוב. אז בינתיים נשמע את הגרסה המקורית שלהם. את מוזמנת להצטרף בלב. טוב, אנחנו עכשיו בשלב שבו אנחנו צריכים להסתכל קדימה. בכל זאת, בת 60 פוקחת עין. ונועלת נעלה. יום גדול עומד בפתח, זה היום שבא. יפה. ואת השיר הזה ועוד שירים רבים נוספים תוכלו לשמוע בסיבוב ההופעות המשותף של ירדנה ארזי והגבעתרון. אז יש, את רושמת? ביומן? כן. בכל זאת, את צריכה לדעת. כן. ב-12 לינואר, ב-12 בינואר, מופע חגיגי בהיכל התרבות בתל אביב. נכון. אולם לא קטן, שיהיה בהצלחה. אמן. אחרי זה 27 בינואר, תיאטרון ירושלים, גם כן אולם יפה ביותר. 13 לפברואר, מרכז הקונגרסים בחיפה בכלל. אולם ענק, ואחרי זה עוד ועוד הופעות ברחבי הארץ. גם בסוף השבוע הזה יש לכם. נכון. נכון? שתי הופעות. כן, באר שבע ביום מחר, ומוצאי שבת באשדוד. נו, יותר טוב כן, מזה. לא הזכרנו את יגוב, ואת נתניה, ואת פתח תקווה. אני הלכתי על הגדולות, אי אפשר. אוקיי, נס ציונה. תגידי, מה עם שירים חדשים? אז כן, אני ממש נפל לי הטלפון. אני בעיצומן של הקלטות, ולפני חודשיים יצא שיר חדש. שאנחנו מיד נשמע, מה שמו? הער עליי. מי כתב? כתבה רחל שפירא, לחן של קובי אפללו, ואת ההפקה המוזיקלית עשיתי עם אריק רודיך, והצטרף אליי זמר מוזיקאי בשם יהודה מסס, ששמחתי מאוד לשתף איתו פעולה, וזהו, וזה שיר, כן, שאני מאוד מאוד אוהבת, מין תפילה, סוג של תפילה. אז מיד נשמע אותו, אבל תגידי, את עוד אוספת, מחפשת, את פונה, פונים אלייך, איך כן, זה עובד? כן, גם וגם, ואתה יודע, בכל דרך. כן, יש הרבה שירים מוקלטים, שאני מחכה, אתה יודע, לתזמון להוציא אותם, בהחלט, כן. טוב, בסדר גמור, אז הער עליי, נשמע אותו, אחר כך נסיים. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום. מה זה אומר? שזה נורא עצוב. זה נורא עצוב, אבל לפחות יש דברים... נורא שדמעה מנצנצת לך בעין. שמענו קצת מהקריירת הסולו שלך, קצת מהקריירה עם שוקולד מנטה, קצת את הגבעתרון, שאת איתם בסיבוב הופעות חדש, ולסיום אני חייב להשמיע שיר שאני אוהב. מותר לי. לך על זה. את יכולה לנחש? לא. לא. יש לך איזה 2-3 שירים, זה קשה, קשה. אני אלך על... אני לא... אני לא גרטה גרבו. גם כן עם אריק רודיך, אנחנו, אתה יודע, זה מתחילת הדרך שלי, וזה היה מין, לא דפקנו חשבון לאף אחד. פשוט, לא הייתי מודעת אז לחברות תקליטים ולדעת הקהל, ופשוט השתגענו. זה היה תקליט ראשון שעשיתי כסולנית, ועם אריק רודיך אני נורא נהנית לעבוד, ושנינו, הוא פשוט משוגע. וגם הקליפ בלתי נשכח. נכון. עכשיו החינוכית העלו אותו מחדש, והוא חוגג לו ביוטיוב. אז יש שניים, כנראה, זה גם בערוץ אחד הקלטתי, הוא צולם שם. כן, ופשוט... לא דפקתי חשבון, מה שנקרא, וירדתי מהפסים. וזה היה כל כך כיף. מאחל לך? היום לא הייתי עושה את זה. מאחל לך שזה יקרה לך גם באלבום הבא. סבבה. לפחות עם שיר אחד. יש שם משהו כזה. נו, את אחד, רואה? כן, טקסטואלית בטוח. כל אדם צריך להשתגע לפחות פעם אחת באלבום. ירדנה ארזי, המון המון תודה. בכיף, תודה אדוני. להתראות.